בוקר טוב. בוקר טוב. היום יום רביעי, 29 באפריל 2015, ואנחנו בריאיון המשך בביתו של אלוף משנה במיל דני שפירא, ברחוב הרדוף 5א בחיפה. אני מבקש בריאיון הזה שאתה תתייחס לאולי לפרקים, סיפורים שלא שדילגנו עליהם או לא הרחבנו עליהם מספיק בראיונות הקודמים. ויש לך, אתה הכנת שיעורי בית והכנת את הנקודות, אז תספר אותם פרק פרק. אני אספר, זה לא יהיה בסדר כרונולוגי כל כך, אבל הסיפורים הם סיפורים והם יכולים להתאים בכל מקום, בהתחלה, באמצע או בסוף, זה לא משנה. אני אתחיל מזה ש... קודם כל, כשבאתי לתעשייה האווירית, כי התבקשתי על ידי אל שווימר, שפנה למוטי וביקש להשאיל אותי לתעשייה האווירית, כי רוצים לפתח שני מטוסים סודיים מאוד, ואין להם טייס מתאים, ואני הכי מתאים, בוגר קורס טייסי ניסוי וכו'. ומוטי פנה אליי ואמר לי, שמע, יש לך הזדמנות לעשות ולהתחיל שני פרויקטים לאומיים סודיים וחדשים. מה שנקרא הנשר? מה שנקרא הכפיר, בהתחלה הכפיר, הכפיר, ואחר כך הנשר. קודם הכפיר ואחר כך הנשר? ככה זה התחיל. אוקיי. ההתחלה הייתה, אני הסכמתי, כן. באתי לשם, ואל שווימר לחץ יד ואמר לי, תשמע, אנחנו שמחים מאוד, אתה לא תצטער שאתה באת אלינו. ואני התחלתי להתעסק בנושא שקראו לו טכנולוג. טכנולוג זה היה אב טיפוס של מטוס שאחר כך קראו לו הכפיר. והרעיון היה לקחת מיראז' עם מנוע צרפתי, להוציא ממנו את המנוע החוצה ובאיזו צורה שהיא להגדיל בפנים את הנפח ולהכניס מטוס של פנטום, J-79. מנוע של פנטום, כן? מנוע של פנטום. מנוע של פנטום שהוא יותר יעיל, יותר חזק ותצרוך דלק יותר טובה. וזו הייתה בעיה. עם מנוע אחד... כזה, של מנוע אחד של פנטום, אפשר לעבור את מהירות המח בלי בעיה? היה מתוכנן כן, כן, בלי כן, בעיה. כן, כן, עשינו את זה עם המנוע הצרפתי, אז כן. בטח עם המנוע כן. הזה לא, לא, לא הייתה בעיה לעבור. פעמיים מהירות. אוקיי. מהירות הכל. ועשו את ההכנות, המרווחים בין המנוע ובין החלק הפנימי של הגוף, היו מאוד זהירים. והייתה בעיה שם לסדר ככה שלא שום דבר לא ייגע מה שלא צריך לגעת, וכפי שקורה לפעמים בטיסה ראשונה של אב טיפוס, אז גם אצלי קרתה התראה. אני אחרי שהכינו את המטוס, זה לקח כמה חודשים, כמעט שנה, לבנות את אב הטיפוס. הגיע היום הגדול, יוצאים כל... זה היה כל כך סודי, עשו את זה באזור להב. בתעשייה אווירית זה היה הנגר של אף אחד, אסור היה להיכנס לשם. אפילו אני בהתחלה לא נכנסתי, ורק אחר כך כשהמטוס כבר קיבל צורה, התחלתי להתעסק בו. אתה כטייס ניסוי שותף גם לתהליך של... העיצוב שלו אני שותף כמובן למה שקשור בתוך התא. כן, אתה שותף לארגונומיה שם, לארגומטריה. ארגונומיה, ארגומטריה, לא משנה. ארגומטריה של המטוס. ועבדתי בשיתוף פעולה, היו כמה שינויים שאני ביקשתי. איפה לשים מפסיקים כאלה ומנורות כאלה. עשו הרצות, ואני השתתפתי כבר בהתנאות של המנוע, בהרצות, בכל מיני מצבי כוח מנוע.
הגיע היום הגדול, הולכים לטוס. היה שקט, לא סיפרו, אבל חצי מהמפעל עמד לאורך המסלול, וכל אחד לחצו יד אחד לשני. אתה זוכר מתי זה היה? הטיסה הראשונה פחות או יותר? הטיסה הראשונה שלי הייתה... של הטכנולוג. של הטכנולוג, אני חושב שהיא הייתה משהו בסביבות 1971 או... Okay. באזור הזה, כן. Okay. התנעתי, סעתי, באו, לחצו לי יד, חבר'ה, חברים, רמפקר, ילו, כל אלה באו, לחצו יד. יש לי את זה בסרט. ואני מתיישר, בא מסלול, נותן, פותח מנוע, ואני רואה מטוס, רץ, מקבל. תאוצה מאוד מאוד טובה, עדיפה על המנוע הקודם. ומהר מאוד הייתי באוויר, כיפלתי גלגלים, והופ, נדלקת לי נורת אש באוויר. אש במנוע, סליחה. אש במנוע במטוס חד מנועי, זה סיפור מסובך אם זה באמת אש. עכשיו, היה לי מטוס מלווה, אסף בן נון, הטייס אסף בן נון, היה איתי באותה טיסה, כשהוא מלווה אותי מיראז', ביקשתי ממנו לעבור מאחוריי ולראות אם יש עשן, אם יש סימנים, אם יש משהו, אמר לי, הכל בסדר, הכל נראה נורמלי. עשיתי כמה פניות שמאלה וימינה להסתכל אחורה אם יש לי איזשהו עשן או זה, ואני החלטתי שזה כפי הנראה תקלה חשמלית. שוב, פה נכנס השיקול של טייס הניסוי ביחד עם הצוות הטכני שמאזין לך. ביקשתי מהם מה הם רואים אצלם, כי כל מה שאני רואה על השעון, על השעונים, הם מקבלים אצלם. והם אומרים לי, שמע, יש אזהרה של אש, אבל המנועים נראים נורמליים, הטמפרטורות נורמליים, הכל נראה נורמלי. אז אמרתי, טוב, אני לא חוזר לנחיתה, אני לוקח את הצ'אנס, ואני ממשיך את הטיסה, לפחות נפיק לקחים מטיסה ראשונה, כי טיסה כזו היא מאוד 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 יקרה. עליתי וטסתי בסביבת השדה כל הזמן, בגובה 15,000, במרחק כזה שאם הייתי מקבל מנוע שאני חייב לחבות אותו, הוא היה קובע לבד, הייתי יכול להיכנס למסלול בלוד וללחות. ובאמת גמרתי את הטיסה בערך 45 דקות. חזרתי, כולם, לחיצות ידיים, נשיקות, מטוס קרב ראשון ששינו אותו ועשו, ותוצרת כחול לבן, טס. עשו בדיקות ובאמת מצאו שהיה איזשהו... איזשהו חיבור של חוטי חשמל שנגעו בגוף. ועשו, הייתה שם אש קטנה, אבל זה רק היה חשמלי כזה, ניצוץ, זה עשה אש. ספארק כזה, וקבע. סידרו את זה, טיסה הבאה, הכל היה בסדר. אחרי כמה זמן הטיסה הבאה? הטיסה... מה היה קצב הטיסות בשלב הזה? קצב הטיסות בהתחלה היה, אני הייתי טס, יודע, פעם בשבוע, עד שכל פעם היו צריכים לעשות בדיקות ממש, להבטיח שלא קורה שום דבר, אבל אחר התחלתי לטוס יותר, לעתים יותר תכופות, כי רצינו לדחוף את הפרויקט. דבר ראשון ששמתי לב, דבר ראשון ששמתי לב, שהתאוצה של המטוס היא טובה מאוד, היא... ומטוס מתנהג, באמת יש לו תוספת של כוח מאוד מאוד. אחרי זה החליטו, אחרי שבדקנו את האב טיפוס הראשון, החליטו שרוצים להוסיף לו קנארד, להוסיף לו קמפון קטן, שהקמפון הזה אמור לתת ביצועים הרבה יותר טובים, וזה ידוע ממטוסים אחרים בעולם שעשו את הקמפון.
דיברנו עם מהנדסי חברת דסו, והם אמרו, לא נראה להם קרפון כזה גדול, זאת אומרת, שהוא ישפיע, המטרה של הקרפון הזה היא ליצור מצב שבין הקרפון ובין הכנף הזרימה מתיישרת, בדרך כלל בזוויות גבוהות, כשאתה עושה קרבות אוויר, הזרימה ניתקת ואז המטוס מאבד שליטה ומדרדר, נכנס לסחרור. זו הייתה המטרה העיקרית. בסוף אני שמתי לב כבר באמרה הראשונה שהסטיק שלי הוא הרבה יותר קדימה במצב ניוטרל. זאת אומרת שיש לי יותר היגוי, יש לי היגוי יותר טוב עם הכנר. כבר בדגם הראשון היה כנר, או לא, שהוא הוסף לא. אחר כך? הוא הוסף אחר כך. הוסף אחר כך. הוסף אחר כך. למרות שהצופתים אמרו שלא זה, החבר'ה שלנו, מהנדסים מעולים, בוגרי הטכניון, כחול לבן, הכל, תכננו את זה ועשו. אחר כך שינו לאט לאט, הקטינו את הקפון, עשו מספר קמפונים, ומצאו את הכי מתאים, אני לא אכנס לפרטים טכניים, אבל מצאו את הכי מתאים, והיתרון שלו היה באמת שהוא יכול לקחת א' עם המנוע הזה יותר, יותר חימוש, יותר מהר, יותר יציב. לצערנו לא הצלחנו להכין כפירים למלחמת יום כיפור. כי אם היה לנו כפירים ביום כיפור, אני חושב שהמצב היה אחרת. לעומת זאת, במקביל, אנחנו התחלנו לעבוד גם על מטוס שקראו לו מיראז' 5 בצרפת. נשר. וזה עוד היה כשאני הייתי שם ראש הפרויקט של המיראז' 3. עשיתי 4 או 5 טיסות עם האב טיפוס של הזה. של הצרפתים בצרפת. של הצרפתים בצרפת. ראינו שהמטוס הזה יש לו הרבה יותר דלק. מה היה ההבדלים? המנוע היה אותו מנוע? של החמש לעומת השלוש? לא, המנוע היה 9C. זה היה זה... אתר 9 ולא אתר... אתר, כן. אתר 9C. הוא נשאר עם מנוע צרפתי. כן. מה עוד היו ההבדלים בין החמש לשלוש? הגוף שלו היה יותר גדול? כמות הדלק. כמות הדלק. כמות הדלק. זה היה הדבר הכי חשוב לנו. אנחנו, מהניסיון שכבר היה לנו פה 3 טייסות מיראז'ים, ראינו שאם היינו יכולים לקבל עוד איזה 10 דקות, 8 דקות או כמה... לקרב אוויר. לקרב אוויר, זמן בקרב אוויר, זה היתרון שלנו. ואז הצרפתים הציעו, כבר היה להם תכנון שלהם להעביר את כל מערכת הדיחוס לחרטום במקום המקם שהיה במיראז', ואנחנו אמרנו שהמקם לא שווה, הוא לא יעיל, הוא לא נותן את מה שצריך, הוא סתם משקולת, תוציאו אותו. אז בחלק גדול מהמטוסים בכלל לא היה לנו מקם, היה לנו שם אף כזה, משקולת. אז למה לשים משקולת כשאפשר לעשות את זה? ובאמת, הנשרים, יש להם אף הרבה יותר ארוך ומכיל את כל המערכת, וזה פינה מאחורי גוף הטייס, כי פינה נפח שאפשר להכניס בערך 470 ליטר דלק, וזה נתן לנו לפחות 8 דקות בקרב. יפה. שזה היה מאוד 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 חשוב, וזה בעצם מביא לכך שהנשרים הפילו הכי הרבה מטוסים בכל המלחמות. נכון. כן, היו דדיקייטד לקרבות אוויר בעצם. קרבות אוויר ותקיפת קרקע כמובן, זה לא... כן, אבל החלק היחסי שלהם, אם אתה מפלח את כמות הגיחות שהם עשו, ומחלק אותם לפי תקיפות קרקע ואוויר אוויר, הפלח של אוויר אוויר היה אצלם הרבה יותר גבוה. אני חייב להזכיר שהצופתים לא האמינו, נכון, שהמיראז' יהיה אוויר קרקע. הם אמרו, מה זה? אתם לוקחים מטוס מק 2,
שילך לתקוף אוויר קרקע כמו כל מטוס אחר. אבל זה כבר במירה 3 עשינו את הנקודות תלייה. וגם במירה 3 אנחנו ראינו שהמנוע רקטה זה nice to have, כמו שאומרים באנגלית, אבל זה לא מתאים לנו. להם יש פילוסופיה אחרת להילחם נגד מטוסים רוסיים בכלל, שבאים מהמזרח. אז זה מתאים לנסיקה, ירי טיל ונחיתה. תהליך כזה לוקח בין 17 ל-20 דקות. אין לו יותר דלק. גמרנו. אמרנו, זה לא בשבילנו, אני רוצה תותחים. אני רוצה תותחים. ונקודות תלייה כמובן של פצצות. וכמובן נקודות תלייה נוספות שאנחנו הוספנו מה שהוספנו. והמטוס הזה הביא הצלחה מאוד מאוד מרובה. בששת הימים. אחרי זה, אחרי יום כיפור, הכפירים נכנסו לפעילות, טסנו איתם כמה שנים עד שחיל האוויר באמת קיבל את המטוסים האמריקאים, והתחלנו לאט לאט להוציא את המיראז'ים. איך זה שהמיראז' הנשר היה כבר ביום כיפור, זאת אומרת ב-72 כבר התחלנו לקבל אותו, ואת הכפיר מאוחר יותר, זה היה בגלל שזה תכנון חדש בעצם? לא, אנחנו במקביל. במקביל, כן, אבל... במקביל התחלנו לעשות את הנשר. כן. הנשר, זה היה שינוי כזה שבעצם לא הצריך שינוי בגוף שהיה קשור למנוע. זה היה מנוע יותר משוכלל, אבל בערך באותם הגדלים נכנס שנתן עוד כמה מאות פאונד של כוח, ושהיה לנו הרבה יותר דלק. אנחנו... יכולנו להפיק את התועלת כשקיבלנו אותה והייתה מלחמה. כל טייסי הנשרים אמרו, חבר'ה, נלחמנו עם המיגים, הם התחילו לברוח, אנחנו אחריהם, היה לנו מספיק דלק, עשינו מה שדני שפירה לימד אותנו לעשות, איך לרדוף אחרי מטוס ולהבין שהוא במצוקה, וכך הפענו מטוסים. אתה מבין? כן. אז זה היה חשוב. אנחנו ייצרנו, אני חושב, יותר מ-50 נשרים, אותו דבר גם כפירים. רגע. רגע. כמובן שהם ניצלו את זה גם למדינות ערב וכו', שהזמינו מיראז'ים וכל זה. נכון. אבל... לוב קיבלה מיראז' 5. וללובים הם את המיראז'ים שלנו, ששילמנו בשבילם. ואני עשיתי על חלק מהם את כבר הקבלה. אני באתי לקבל את המטוסים הראשונים. יש לך מושג אם קיבלנו את הכסף חזרה? אני מניח שכן. אני מניח שכן, כי זה השתתק. אני לא שמעתי את זה. אני חושב ש... סכום גדול. כן, בהתחלה הם לא כל כך רצו, אבל דגול לא חי לעולם. בקיצור, אני חושב שזה... אבל... באמת, השיתוף פעולה של הצרפתים בעסק הזה של חלק מהצרפתים לאפשר לנו ולעזור לנו היה יוצא דופן. באמת, יוצא דופן. היו בחיל האוויר, במטה חיל האוויר הצרפתי אפילו, קצינים גבוהים מאוד שחשבו שדגול עשה פשע ותקע לנו סכין בגב. והיות והם... לא כל כך, בוא נאמר, אוהבי יהודים כמו שהם שונאי ערבים. והם היו אז קשורים באלג'יר ועם זה, ואז אנחנו היינו החברים הכי טובים, ועזרו לנו מאוד מאוד בדרך האפשרית. בדרך האפשרית. בלי זה היה לנו, המצב שלנו היה קשה. וככה הצלחנו להעביר כל מיני תוכניות ותוכנות ייצור. ועם חברת דסו, שעשינו הסכמים סודיים כאלה ואחרים, זה היה, הייתה תקופה שבאמת ראינו מי חבר. והם לקחו על עצמם סיכון, בכל אופן, קצינים גבוהים ש... הם עיגלו פינות ככה. הם עיגלו פינות, עזרו להעביר את ה... לשחרר דברים. ובהקשר זה, אני רוצה לספר עכשיו שני סיפורים שמתאימים. אחד, אני הבאתי את המיראז' הראשון, את המיראז'ים הראשונים למדינת ישראל, בעצם
מתוך 76 מיראז'ים שאני הייתי אחראי על קבלה שלהם, של כל אחד. אישית, 19 מיראז'ים אני הבאתי, 19 מטסים, ב-19 מטסים הבאנו את כל ה-76 מיראז'ים. הבן שלי, הצעיר, עודד, שהיה בטייסת 253 ברמון, טס על מיראז'ים. תקופה די ארוכה. רונן היה סופר מיסטרי, ואחר כך הוא עבר ל-F-15 וזה, ועודד היה, עבר ל... עדיין נשאר עם המיראז'ים, ובסוף, אחרי שהם גמרו עם המיראז'ים, הם עברו ל-F-16, אז עודד היה ל-F-16, אבל את המיראז'ים התחילו למכור לכל מיני מדינות, וביניהם לארגנטינה ולאקוודור. אנחנו כפירים, אני חושב, גם את המיראז'ים? גם מיראז'ים אנחנו מכרנו. כן, מכרנו את המיראז'ים. גם מכרנו, כן, גם מיראז'ים מכרנו. אז הבן, עודד אמר לי, אבא, אתה הבאת את המיראז' הראשון. אני החזרתי את המיראז' האחרון לתעשייה האווירית, שחיל האוויר טס עליו, את הטיסה האחרונה למיראז' אני עשיתי. יפה. זה סגירת מעגל יפה מאוד. זה סגירת מעגל. וזה בהפרש של מ-61, באיזה שנה הבאת את המיראז' הראשון? את המיראז' הראשון הבאתי ב-62. 62, וזה היה ב-1990 ומשהו. כן. אני לא זוכר. 30 שנה בערך המיראז' היה בשימוש. בשימוש. עשה עבודה נהדרת. עשה עבודה נהדרת. אני חושב שהוא הקפיץ את חיל האוויר. הקפיץ את חיל האוויר, ובאמת, מדינת ישראל יכולה להודות לזה שהצלחנו עם הנושא של המיראז'ים, ושמלחמת ששת הימים, ההצלחה הגדולה ביותר, והניצחון הגיע בזה שהיה לנו מיראז'ים בזמן. נכון. שלוש טייסות, 119, 117 ו-101. נכון. היו טייסות שעשו... שטמנו גם באוויר קרקע. ועוד שקיבלנו את המיג ולמדנו איך להתמודד עם המיג, אז בכלל אמר את זה יפה אפשטיין באחת התוכניות שראיתי בטלוויזיה, אמר, עכשיו החגיגה התחילה. אחרי שחטפנו מכות רציניות בהתחלה, בפתיחת המלחמה של... ב-73, כן. יום כיפור, הוא אומר, אז התפנינו והחגיגה התחילה, ואז התחלנו כן. להוריד מטוסים. נכון. כי ידענו איך... היו קרבות אוויר המוניים באזור מה התעלה. מה שהיה, חבר'ה עשו את מה שלמדו, נכון. ובאמת... והנשרים היה להם... מעולה. ממש... מעולה. כן. עכשיו, הסיפור השני, מה זה מצלצל? מישהו שם... גלידה. אוקיי. הסיפור השני מתייחס לתקופה שהאמברגו היה חזק מאוד ולא יכולנו להוציא שום דבר יותר מצרפת. זה היה ב-68. חיל האוויר הסכים למכור לנו מטוס ווטור שהוא היה בעצם גרוטאה. לחלקי חילוף. בגלל שלא יכלו לתת לנו חלקי חילוף חדשים, היו קשים. אז הם הסכימו, בהנחה שהמטוס הזה הוא לא, כבר לא מבצעי ולא זה, שהוא ישמש חלקי חילוף. וזה עשו את זה בשקט, ואני באתי לשם וקיבלתי את הבוטור הזה. מתי זה היה? 68? ב-68. אוקיי. Okay. עכשיו, אני ביצעתי עליו שתי טיסות, כל טיסה היה לי איזה, בטיסה הראשונה נחתתי, בהסעה נפל לי חלק מהמנוע, מהג'ט פייפ. רגע, נחתת בהסעה? לא, נחתתי והסעתי. הסעת? פתאום המגדל אומר לי, אדוני, אתה, המטוס שלך מתפרק, אתה מאבד חלקים בדרך, נפל לך משהו. אז הסתבר שברגים שם היו כבר נפלו... רופפים. חלק זה. עכשיו, וזה מטוס שאני צריך להטיס אותו ארצה. זה לא סתם. אז עשו בדיקה עוד פעם, סידרו את זה. עליתי לטיסה השנייה,
אני חוטף פתאום פיצוץ כמו נונמם. במנוע השמאלי, לא ידעתי מה זה, הייתי בצלילה למהירות, ככה לבדוק את המטוס במהירות, קטנתי מהירות, הלכתי לנחיתה, הסתבר שאחד הברגים שמחזיק את המנוע נקרע, ואף דרך הזה, ועשה חור. עשה חור כזה של 4-5 סנטימטר. אז בדקו גם את זה. אז אתה נוחת כמובן על מנוע אחד? לא, לא, אני באתי על שני המנועים. שני המנועים המשיכו לעבוד? זה לא פגע ב... זה רק במה שמחזיק את המנוע. רק מה שמחזיק את המנוע. הלכתי כמובן מיד לנחיתה, בדקו, תקנו, עשו את מה שעשו, ואני עומד לטוס טיסה שלישית. לקח איזה יומיים עד שתקנו את מה שתקנו. אני בא בבוקר, נמצא שם האחראי, המכונאי האחראי, סגן נדמה לי, נתן סגל, ועוד איזה שני חבר'ה שיעזרו לו. הוא הכין את המטוס לטיסה. כמו שאנחנו עומדים, מגיע ג'יפ עם מפקד הבסיס, עוצר, יורד, פונה אליי, מסי שפירה, בונז'ור, כמו תלבו, תלבו ביה, הכל בסדר. הוא אומר, ז'וו פרלם, אני רוצה לדבר אליך ולהגיד לך משהו. תראה, אני מחזיק ביד מברק. אני יודע מה כתוב במברק. אם אתה עכשיו מסתלק עד שעה 12, זה היה 10. אני לא פותח את המברק. כי אם אני פותח אותו, אז אני צריך לעצור אותך. אני לא פותח. אם אתה יכול לעשות את זה, אני אומר לו, שמע, אתה מפתיע אותי, אנחנו פה עשינו, עוד לא הספקנו לבדוק את המטוס לטיסה השלישית. הוא אומר, זה תבוא דז'ווה, עליך, אתה תחליט מה שאתה... אמרת לו, אוקיי, אני אצא, חבר'ה, תכינו את המטוס, אני קופץ למלון, הולך להביא רק איזה כמה דברים, בגדים או משהו שאני זה, ותודיעו למשרד שאני אטוס לברינדיזי, לא לצפון אפריקה, כמו שהיינו מעבירים את הווטורים, אלא לברינדיזי. אני אנחת שם, ושם שיחכה לי הנורד שלנו, שיגיע. ואני הולך, ואז הם התחילו לעשות בדיקה רצינית על המטוס, וראו שהיות והמטוס מתפרק פה ושם, סגל החליט שהוא עולה לראות מה עם הזנב. הזנב היה בגובה של 6-8 מטר. הוא עלה למעלה, בדק את ההגאים וראה שהגה גובה חופשי. אז לא נורמלי. פתח את הפאנל, ראה שברגים שם, יש שם כמה ברגים משוחררים. עכשיו, אני עשיתי שתי טיסות לפני זה. אני לא יודע אם אני טסתי עם זה כפי שזה היה. או שזו הייתה חבלה. יכול להיות שמישהו ידע שאני צריך לצאת, ואמרו, זה הדבר שאף אחד לא רואה, לא בודק אף פעם. נפתח לו שם את הברגים קצת, אז הוא ימריא, אז או שההגה גובה יעוף לו בהמראה, או שיעוף לו תוך כדי טיסה. ואף אחד לא ידע מה קרה. כדי המטוס יתרסק. איזה מזל, כן. איזה מזל. זה מה שאמרו, שאלוהים אוהב אותי. והוא אומר לי, שמה, אתה מגיע הביתה, אומר, לך תגיד ברכת הגומל. אתה בטוח שהזנב היה אף לך. עד כדי כך זה היה חופשי. טוב, חיבקתי אותו, אמרתי, כל הכבוד, תצלת אותי. וטסתי לברינדיזי. יצאתי בזמן. ‫הבראתי, הגעתי לארץ, ‫והמטוס הזה היה באמת לחלקי חילוף. ‫40 שנה אחרי מבצע קדש, ‫שבו הצרפתים נטלו חלק יחד איתנו ‫פה בארץ, ‫והקצין הזה, בשעת עודן, ‫היה אחד הטייסים שהיו פה ‫באותה תקופה, ב-56. באים לביקור ברמת דוד, איזה 30 קצינים. 40 שנה, זאת אומרת, זה 96. 96. כן.
באים עם נשותיהם, באים, הזמינו אותם, אנחנו הזמנו אותם, חברים שלנו, איך אומרים, נחמנו ביחד, 56. ואז ניגש אליי קצין, והוא אומר, אתה זוכר אותי? הוא אומר, אני הייתי מפקד שאטו דן שהבאתי לך את זה. אני אמרת לו, איך אני יכול לשכוח אותך? חיבקתי אותו, נשקתי אותה, הילו, אמרתי, שמע, אתם הייתם, הייתם ונשארתם ידידים שלנו. סיפרת לו על מה, על מה שגילה... כן, כן. סיפרת לו על ה... סיפרנו לו, שמע, העסק שלך הציל אותי מפני ש... אז עשו בדיקה יותר, זה הכל קוינסידנס כזה. אתה צריך, תמיד אני אמרתי, אתה יכול להיות טייס הכי טוב בעולם, אבל גם קצת מזל לא מזיק. תמיד בא בזמן, זה בא לי בזמן. יפה. אז זה ככה... זה סיפור יפה. זה סיפור יפה ומעניין. סיפורים אחרים קשורים בעיקר בניסיונות של, שלנו, של תעשייה אווירית, של מדינת ישראל, להפיץ את המטוסים שלנו בחו"ל, באירופה, באפריקה, בשביל זה תכננו את הערבה. דרום אמריקה. דרום אמריקה. אבל דרום אמריקה באה אחרי שעשו בשביל אפריקה קודם. אבל בגלל מלחמת ששת הימים, האמברגו, כל המדינות האלה שהיו חצי מוסלמיות, הצטרפו לחרם על ישראל, ולא קנו מטוסים שלנו. ואז אנחנו מצאנו שווקים, היינו צריכים לחפש שווקים בדרום אמריקה. בנושא הזה, אני לקחתי חלק פעיל, ולקחתי זה בתור פרויקט להראות לכל העולם שאנחנו, נביא מטוסים כחול לבן, מגן דוד ודגל כחול לבן יהיה בכל אחת המדינות שתשתמש במטוסים שלנו. והתחלנו עם הערבה לטוס לדרום אמריקה. בשביל לטוס לדרום אמריקה היינו צריכים לעבור את אירופה, לטוס דרך אנגליה, סקוטלנד, איסלנד, גרינלנד, קנדה, זה סיפור. מה, נחתתם בגרינלנד גם? נוחתים ונשארים אוברנייט, זה לא סתם, זה מטוס טס לאט. כן. עכשיו, בחורף, איך אתה מעביר דבר כזה? לא היה לנו, אז עוד לא היה לנו טייס אוטומטי. המזג אוויר בחורף הוא חייתי. זה משהו שם שלפעמים יש חזיתות שאתה צריך לחכות עד שבוע ימים, עד שהחזית עוברת, ואז נעשה נקי, כמו היום, ואתה יכול... וככה אנחנו עברנו... כמה עברות עשית כאלו? בזה, בערבות, אני לא זוכר, אבל אני חושב שעשיתי בטח בין איזה... סדר גודל של איזה 10 ערבות כאלה, אם לא יותר. כי אחרי הכל, אני הייתי טייס ראשי, היה לי גם תעסוקה אחרת, והטייסים אחרים... גם העבירו. אז כמה תחנות, אם היית צריך להגיע נניח לפירו, כן. כמה תחנות ביניים עשיתם? אז תחשוב, היינו תוסעים מפה בדרך כלל היינו מוסיפים מיכל דלק נוסף, היה לנו 11 או 12 שעות טיסה, כן. עם שני מיכלים גדולים של 1,500 ליטר כל אחד, 3,000 ליטר, זה הרבה דלק היה בגוף. והיה צריך לשאוב את זה למעלה, וזו הייתה פרוצדורה, אבל היה לנו את הדלק הזה. הוספתם מיכל בתוך הגחון, בתוך הגוף? לא. היו המכלים של המטוס, פלוס 3,000 ליטר, בשני מיכלים גדולים. בתוך הגוף של המטוס? בתוך הגוף של המטוס, כן. במקום נוסעים, במקום זה היינו שמים שם. ואת זה הייתם כמובן מפרקים, כשהייתם מגיעים הייתם מפרקים. ודאי, שולחים ושולחים חזרה, כן. עם זה העברנו. אותו דבר עשינו עם המיראז'ים. היה לנו איזה 8 סטים או כמה של 1,700 ליטר. בידונים. היינו נוחתים פה, הבידונים האלה לא היו שמשים לדברים אחרים, פה בארץ לקרבות וזה, זה היה מחוץ למרכז כובד. אז, והיינו שולחים את זה בשלה... להעברות הללו הארוכות. להעברות, ככה העברנו, הלוך חזור, הלוך חזור, כן.
הבנתי. בזמן הטיסה, דרך אגב, של הערבה, אתם קודם משתמשים בדלק של, של המיכלים של המטוס, או קודם במיכלים שבתוך המה? אנחנו משתמשים במיכלים של המטוס, ובשלב מסוים אנחנו מתחילים להעביר אותם עוד פעם, כי ההזנה למנועים זה דרך הכנפיים. אהה, אז אתם בעצם שואבים מהמיכלים הפנימיים למיכלי כנפיים. נכון, נכון. מעבירים למיכלים הקבועים של המטוס. אז כמה תחנות הייתם צריכים לעשות? אני... מישראל הגעתם לאיטליה? הגענו... היינו מגיעים ליוון, היינו מגיעים לאיטליה, היינו מגיעים לסקוטלנד. יכולנו להגיע את סקוטלנד. מישראל לסקוטלנד? לא. אני אומר, התחנות, כמה תחנות? אז אני אומר לך, בדרך, אם אני אגיד לך שזה 10 תחנות, 12 תחנות לפחות, היינו עושים, לא יותר. וזה אומר שזה 12 יום. זה... כי אתה היית טס, טיסה, כל טיסה זה 11 שעות בערך, נכון? היו טיסות שטסנו יותר, היו טיסות שטסנו ברור, כאן, אבל... תלוי איפה שהתחנות היו. אבל בכל תחנה הייתם נשארים אוברנייט. ברוב התחנות היינו נשארים אוברנייט, כן. אוקיי, כן. זה פרוצדורה. היו לנו תחנות, כבר היה לנו בתי בלון מוכרים בסקוטלנד וב... ובאיסלנד ו... ‫ואחר כך בטיסות בין איסלנד לקנדה, ‫היינו נוחתים בדרך בגרינלנד. כן. ‫לפעמים. כן. ‫לפעמים עם מזג אוויר איטים ‫היינו ממשיכים, ‫אבל לא היינו נוחתים שם. ‫שמע, אז... ‫רגע. ‫צריך למחוא כפיים ששומעים את זה. ‫זה בטח פעילות. ‫כן. מספר 2, בוא נראה אם יש גם 3 ו-4. אז דיברת על הטיסה מאיסלנד, מאיסלנד. מאיסלנד לגרינלנד, זה היה קטע. השדה בגרינלנד היה בין הרים. אתה היית חייב לבוא במזג אוויר טוב, אבל לפעמים זה היה תופס פתאום וסוגר ו... היינו צריכים להיות בטוחים במזג האוויר, היינו נוחתים ברוחות. אני נחתתי שם פעם ברוח כזו חזקה, שמהמכות התכופף לי מערכת של ההגה כיוון, נדמה לי. ממש הפנימי, המתכות. אני לא ידעתי, אני לא רציתי לפתוח. אמרתי, שמע, זה נתן לי מכות כאלה, אמרתי, בוא, חבר'ה, אם אנחנו פותחים את זה, ורואים, אסור לנו להמשיך לטוס. זה המקום הכי, הכי דפוק בעולם, זה להיתקע בגרינלנד. אין שם טיסה אזרחית כמעט, ולהגיע לשם, זה סיפור, להביא חלקים. אמרתי, אנחנו ממשיכים. זה היה מטוס שהעברנו להונדורס. שהגענו רק להונדורס וסיפרנו להם מה שקרה. פתחנו, הם ראו את זה, הם אמרו, אנחנו לא טסים על המטוס הזה, עד שאתם לא שולחים פה חלקים, זה בסדר. נשארו שם המכונאים, שלחו חלקים, וזה, זה, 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 היה מזג אוויר נורא. רק לתת לך דוגמה איזה, אנחנו טסנו 19 יום מפה ל... על יד אוסטרליה שם. תסמניה? לא לתסמניה. באים... באים של פולינזיה? לא, למעלה, יש אי גדול. אי גדול, גיניה. ניו גיני. ניו גיני. לניו גיני. טסנו לשם לניו גיני. מכרתם מטוס אחד לשם? מטס, מכרנו 3. 3. לאוסטרלים. לניו גיני. כן. אבל האוסטרלים שם שולטים, זאת אומרת, הם... להגיע לשם, לקח לנו 19 יום לעבור את כל הדרך הזו. 19 יום. דרך איפה עשיתם את זה? דרך ארצות הברית, חצינו את ארצות הברית. למה מערבה ולא מזרחה? כי אתה לא יכול לעבור מעל האוקיינוס, אין לנו מספיק דלק. לא, אני אומר, לא מעל האוקיינוס. אתה טס, מאינדונזיה, מעל אינדונזיה לא רצית לעבור. לא יכולים, אסור. ברור, ברור. אז היינו טסנו דרך, חצינו את ארצות הברית. עלינו למעלה שם ל... על
אלסקה? אלסקה. ומאלסקה ירדנו שם. מאלסקה ירדנו למקום שנקרא איידק, שזה בסיס של חיל הים האמריקאי, ששם לא נותנים בכלל למטוסים אזרחיים. האיים האליאוטיים. האליאוטיים, בדיוק. האיים האליאוטיים. ובאנו לשם, ורק אל שווימר וחברים, ופה האמריקאים נתנו לנו לנחות בבסיס שלהם, שזה הבסיס צבאי שלהם, הצפוני ביותר, מול הרוסים, מול זה. משם טסנו ל... משם טסנו לזה, ל... גואם? לא, לא, לא. למידווי. מידווי, מידווי. אתה יודע מה זה מידווי? כזה. זה ראש הסיכה באוקיינוס. לך תמצא את זה. היה לך מסורת הלכות. הייתה לי מסורת הלכות, זה יש להם. היה לנו טייס אוטומטי כבר אז. ו... אבל לא היה GPS ולא היה לנו... היה לנו איזו מערכת ניווט משוקמקת וככה שהיו... צריכים להתפלל שהיא תעבוד ותקלוט. ובאנו לשם. וזה גם שם בסיס של חיל הים האמריקאי. עכשיו, יש שם עופות על המסלול. יש לעופות האלה פריוריטי. אסור לנחות, אם הם לא מפנות את זה, אסור להרוג שם את החיות האלה. אז הם נוסעים עם ג'יפ וזה, יורים, אני יודע, מעיפים אותם משם, רק אז הוא מולך אוקיי, את הראשי לנחות. ואז באנו לשם, קיבלו אותנו כמו חיילים אמריקאים, הלכנו, לקחנו קרים ושמיכות ודברים, ואני לא זוכר כבר כמה דברים, מחסן. הלכתם לישון. והלכנו לישון, היינו עייפים מאוד, 11 שעות טסנו, טסנו כיוון 180. אתה ים, אלוהים יעזור לך אם אתה פה, אם מנוע אחד הולך לך או תקלה. ודרך אגב, לכיוון אלסקה הלך לי לא מנוע, אבל הלכה לי משוות דלק. והמנוע אחד איבד כוח. אז היה להם במקרה, הם לקחו ספייר פארטס, לקחו משאבות והחליפו לי את המשאבה שם המכונאים. יפה. לא פשוט. אז זה טיסות כאלה מאוד מאוד קשות. כמה רבות סך הכל מכרנו? אם אתה יודע ככה... אני באמת לא זוכר, אבל... מדובר בעשרות? אני... כן. אבל לא הגיע ל-100. ל-100 לא. לא הגיע. אני לא חושב שהגעתי ל-100, אבל אני חושב שבטח ל-50. תגידי, לפני המחירה, אתם גם עושים טיסות הדגמה, אתם מגיעים להדגים את הביצועים של המטוס הזה, את היכולות שלו. איך? תספר לי איך אתם מדגימים נחיתות קצרות. אז קודם כל אנחנו באים ומספרים להם, תראו איזה דרך שעשינו, ואנחנו הגענו ל... אמרתי, להונדורס, לפרו, למקומות האלה. באחת מהן באנו לאקוודור, ואקוודור עוד לא היה להם ערבות, והיו צריכים לעשות שם תצוגה. עשינו איזו תצוגה באקוודור, וזה 9,000 רגל גובה. וטסנו שם עם כמה קצינים וזה, ולא היה שום זה. אמרו לנו, אוקיי, אתם יכולים לחזור. הגענו לניו יורק, אני מקבל טלפון, תחזור חזרה מהר, חיל הים האקוואטוריאני רוצה לראות את הערבה שהיא מנוחתת באיזשהו מקום על הגבול של פרו. יש להם שם בעיות עם פרו, והם... יא אללה, עכשיו לחזור חזרה, אתה יודע מה זה? זה בתקופה נוראית, וזה, אבל שמע, אין זה. חזרתי חזרה, באתי לזה. אל שווימר היה שם, ומראים לי איפה אני צריך לנחות. מקום שנקרא זומבה, שזה על הגבול של פרו, זה, אם לתת תיאור דומה, בוא נאמר מצדה, מין הר של מצדה, שמסלול מתחיל בצד אחד ונגמר בצד השני, עם תהומות משני צדדים. ומה האורך? האורך שלו 285 מטר מדוד. עכשיו, לפי הספר, לפי הנתונים, במשקל מסוים הכי נמוך, אני מוריד דלק וכל מיני זה,
אני יכול לנחות ולהמריא, תיאורטית. אמרתי לאל שווימר, אל, מה, זה קמיקזה. אני אומר לו, זה מסוכן. זה מסוכן מאוד ללכת. אז אני לא אשכח את המשפט שהוא, הוא דיבר אנגלית. והוא אומר לי, דני שפירו, you are the chief test pilot of the Israeli Air Force. אתה הטייס הראשי של חיל האוויר, של... Israel aircraft. If you can't do it, nobody will do it. And we should never sell aeroplanes. ואם אתה לא יכול לעשות את זה, אף אחד לא יעשה את זה, ואנחנו לא נמכר מטוסים. פה כבר אני נכנסתי לאמביציה, מה, חביבי, אתה שם על הכתפיים שלי, זאת אומרת, אם אני אומר לא, אז לא, ישראל לא מוכרת מטוסים. לקחתי עוד פעם את הספר, בדקתי, ואמרתי, תשמעו, במקרה הכי גרוע, אני ארוץ מקצה לקצה, ואני שם כמו אלה שקופצים בסקי. כן. אנחנו רואים אותם בשוויצריה, בסרטים. אמרתי, מה, הילך, יש לי למטה, אז אני לוחץ המטוס, אני יכול לצאת מההזדקרות, ואיכשהו... ואנחנו מתכננים את העסק. התכנון היה ככה שהמרנו מקיטו עם שישה קצינים שלהם, לבושים, חיל הים שלהם, לבוש יפה, עם מכונאי שלי ועם איש מכירות שטיפל באנשים. ולקחנו איתנו חבית דלק. טסנו למקום שנקרא זמורה. אתה חושב, אתה בא לזמורה, לאיזה שדה תעופה. איזה חושה בין הרים מסובב. אתה, הטיסה לשם, עננים היו מכסים את הכיפה של ההרים, שם הרים ב-5,000-6,000 רגל, ואתה טסת מתחת להרים והיית טס. בשביל זה לקחתי איתי עוד טייס מקומי, כי אין שם אמצעי ניווט. אתה צריך להכיר את המקום. הוא אמר, no problem, no problem. הוא עמד מאחוריי ואמר לי, תיכנס פה, תיכנס פה. במקום אחד הגענו, אני ראיתי קיר של הר ככה. אני פה טס, ואני אומר לו, שמע, אנחנו לא יכולים לצאת מעל עננים שם. No, you have, הוא אומר, you have, turn. חושב, איזה טרן. אמרתי, אני עכשיו, אני אבוא כך, ואם אני לא מצליח, אני אשתדל לעשות דבר כזה ולצאת חזרה, אני עם הרמה, אני יכול, כשהוא לא כבד. ובאמת היה פנייה, הוא אמר, טרן, הייתה פנייה, פנינו בין שני ערים, ואז היה עוד פנייה אחת, פניתי שם, ואז אני רואה ערים ככה, הר ככה, מרחוק, ואיזה שדה שמעביר, נראה שדה דשא. אומרים, זה זמורה, תנחת פה. אז באתי ככה על ה... פה הר. זה שתבינו, כמו, משהו כמו שאתם רואים פה, עבדתי כאן, משהו כזה, למטה היה הזה. אז אני ככה, בתוך הוואדי, מסתובב ונוחת. מה, היו שם שיחים בגובה של חצי מטר עד מטר. עשבים, אבנים, מה שאתה... היה סימון על ה... שום סימון, מסלול. שום דבר, שדה. אז איך ידעת כיוון כזה, אם לא היה לא, סימון? לא, חייב אותי, לא יכולתי, יכולתי רק ככה. רק ככה. זה היה צר, זה היה ככה. נחתתי. ומה אורך המסלול שהיה... אני לא זוכר שם, זה... היה אולי איזה 300 מטר שטח של שדות ככה, שדה כזה בין הזה. נחתתי, הורדנו את המיכל, ועכשיו הוא אומר, מפה זה בערך 50 קילומטר נמצא זובה. הכנסתי אותם, שמע, אני אמרתי, זה לא יומן. עשיתי ככה בפנים, עבדתי, עליתי, ו... עליתי מעל הערים, התנקו שם, והוא אומר לי,
קח כיוון כזה. אני לוקח כיוון, ועולה לגובה בערך 6-7. מעל הזה הרים, הכל שם, אתה רואה ג'ונגלים מסביב וזה, ופתאום מרחוק, אתה רואה איזה שפרוץ כזה קטן, פס לבן קטן כזה בהיר, הוא אומר לי, This is Jumba. אני מתקרב, מתקרב, אני רואה שזה מסלול, שזה נראה באמת כמו מצדה, ואז אומר לי נחצ'ה, הקו-פיילוט שלי, זיכרונו לברכה, נפטר אחר כך מאיזה סרטן בראש. מה זה, מה שמו המלא? נחום יעלום. נחום יעלום. אנחנו, אז הוא אומר לי, דני, בוא נעשה אימוני כמה פסים, תראה כמה קצר, נעשה כמה פסים. אומר לו נחצ'ה, וואלה, אני את האימונים שלי גמרתי בצ'כיה, אפילו בארץ לא התאמנתי. בצ'כיה גמרתי בית ספר, גמרנו. אני נוחת פה. אל תדאג. אתה בא, וגובה 5,000, המהירות שלך היא הרבה יותר, היחסית לקרקע היא הרבה יותר גבוהה, נכון. מה שבגובה פני הים, נכון. בגלל הצפיפות של האוויר. אתה רואה על השעון, נניח, 120 קשר, אז זה 120 קשר, 120 קשר, בגובה הזה זה כמו 150 על הקרקע. באתי, צ'אק, נחתתי איזה 20-25 מטר מתחילת המסלול. רוורס, פול רוורס, אבל עם הברקסים לאט, הלכתי עד איזה 40-30 מטר מהקצה, ייסעתי עד פה קיביתי מנועים, סובבנו, לא, סליחה, הסתובבתי עם המטוס כאן, עם המנועים עדיין, כן? ואז אמרתי, אני מחבב מנועים עכשיו, והגלגלים היו פה, דחפנו את המטוס אחורה, 5 מטר או 8 מטר, משהו כזה, כדי שאני אדע שיש לי את כל אורך המסלול. הגלגלים עמדו ממש על המטר מהתאום, כדי שלא יישבר שם, אני יודע, מטר מהתאום עמדתי, הזנב על התאום. ונחת שאומר, שמה, איך אנחנו יוצאים מפה? לא. תן לי, קודם כל נחתנו, הבאתי אותך בסדר, תלך, תנוח עם החבר'ה, אני אתן לי לחשוב. אין רוח שם בכלל. חום ולח, חום בערך, בגובה הזה, קרוב ל-30 מעלות, לחות של איזה 80%. ועם אוויר דליל, אוויר דליל. המנוע נותן לך 70%, 75% מהכוח שלו. בתנאים האלה, זהו. חבר'ה ירדו, מבסוטים, מעשנים, וזהו. היינו איזה רבע שעה על הקרקע, אמרתי, אוקיי. חבר'ה, לעלות, אנחנו חוזרים. נכנסו כולם, אני מסתכל אחורה, אני רואה את חיים פרלמן, מחלק להם סנדוויצ'ים. לזה, היה לו קטרינג כזה. אני אומר לו, חיים, מה אתה מחלק להם סנדוויצ'ים עכשיו? תקשור את עצמך, עוד איזה 30 שניות, אנחנו מתים פה, לא נצליח להמריא. הוא חשב שאני צוחק איתו. הוא אומר, שמע, למות, לפחות נהיה שבעים. כך הוא עונה לי. אני אומר לנחצ'ה, נו, מה אתה אומר אליו? הוא חושב שאני צוחק ממנו. טוב, פרלמן, תקשור את עצמך, תגיד לכולם להיקשר. קודם כל, לא לזוז. האיש שלי היה עמד בינינו. המכונאי. וזהו, התנענו מנועים. אני מתניע, אני אומר לו, שמע, נחצ'ה, אני פותח כוח מלא על הברקסים. נכון. אתה תסתכל שאני לא עובר את הקו האדום של השמן של המנועים. אם אתה רואה שאני עובר את הקו האדום, על הקו האדום בסדר. אבל אם אני עובר אותו, תסגור לי קצת איזה מנוע שצריך. אני, עד התחלה אני מחזיק אותה, ועכשיו אני אומר לך, אתה למנועים, אני על ההגה.
זה מה שהיה. הוא שמר לי על זה, המטוס מתחיל לרוץ, עמד מהירות, לא זז. עד תחילת המסלול, הוא התחיל ככה לדלדל, דלדל, ואני רואה נחצ'ה פתאום, לבן כמו זה, אומר לי, שמע, אני חושב שלא נצליח להמריא. וכמו שאני יושב איתך פה, אני אומר לו, נחצ'ה, יש לי חדשות בשבילך, אני לא יכול לעצור. אני גם לא יכול לעצור. אל תדאג. רצתי עד המטר האחרון. במטר האחרון היה לי מהירות הזדקרות. זאת אומרת, המהירות, 52 קשר. 51, 52 זה הזדקרות. עכשיו, אם הייתי עובר ומושך, הייתי עלול עם הזנב לדפוק פה. אז אני אמרתי לך, אני רץ, הולך ישר, 2-3, לוחץ, יוצא מההזדקרות, רעידות קצת, קיבלתי מהירות, יש לי כבר 60-65, אוקיי, מפה אני מתחיל לנשום, ואני טס. כמה רגל יכולת לרדת ככה? 2,000 רגל היה לי. היה לך 2,000 רגל? היה לי 2,000 רגל בין פה ובין הג'ונגלים למטה. בערך 1,800 או 2,000 רגל. ואני ירדתי עד איזה 500 רגל מעל הג'ונגלים. יצאנו. עכשיו אנחנו... המקום שם, אתה ראית סרטים על הירח, משהו בערך דומה. שומם, אין שם. אני אומר לטייס, אפולו קראו לו, אני אומר לו, אפולו, בואי נה. אתה לא מכיר פה איזה שדה או משהו, איזה שפשר לי. הוא אומר, נו, פה בבוקר אסור, יש מקומות שאי אפשר לטוס, יש פה רוח חזקה מאוד שבאה מצפון דרום. אני אומר, אבל אני לא רואה, אין פה כבישים. חשבתי, יש כביש, לא היה לי הרבה דלק. אם תהיה לי בעיה, בינתיים עננים מכסים את כל העסק, בעננים שמה מתחילים נניח ב-10 בבוקר עד 50,000 רגל, אתה לא יוצא מהם. אני לא נכנס, אז הוא אומר לי, no, you see the river, you follow the river and you climb 9,000 feet or 10,000 feet. אני אומר לו, not me, I don't go. אז הוא, no, אני אומר לו, את הברה, כמו שאומרים, צא החוצה מהקוקפיט ותן לי לזה. אמרת לו, טוב, אוקיי, תזוז. פתאום אני רואה מסלול, אחרי זה, 5 דקות, מסלול. וחשבתי שאני חולם, הוא אמר שאין פה מסלולים, אין פה שום דבר, אין פה כפרים, אין פה עיר, אין פה שום דבר. אני אומר לו, אפולו, כמה עובר? מה זה? הוא מסתכל, הוא אומר לי, this is לוחה. הלוח, לוחה. No, אומר, wind, strong, 60 knots, wind. No land after 10 o'clock. אמרת לו, אוקיי, go in, we land here. תשמע, הייתה רוח של 60 קשר. צולבת? לא, פחות או יותר, פחות או יותר. באתי פה, באתי, שמע, עם הרוח עשיתי הקפה, לראות את הזה, איזה מהירות היה לי, עברתי פה, עד שהסתובבתי כאן, באתי פה, עמדתי כמו הליקופטר. נכון. 60, אני טס 70 וכמה, אתה מבין, או לא, 85 אני טס, 90, כן. קשר. מהירות הזדקרות זה 50 ומשהו. והמהירות זה 50 וכאן. אני עומד ככה, מבטתי כמו הליקופטר. המטוס עמד, התקדמתי לאט, באתי בשקט. אבל, שמע, אני בשתי ידיים החזקתי את הגאים, שזה באמת הייתה רוח חזקה מאוד. הוא התפלא בכלל שהצלחתי לנחות שם. ואנחנו מסיעים, הסתבר שיש שם עיירה קטנה, וזה בסיס של צנחנים שלהם.
והם מחזיקים שם נקודות משמר מול הגבול הפרואני. הסעתי, באנו לפארקינג, רוח, דופק, אני אומר, שמה, אני לא עוזב את ההגה, תרדו, תקשרו, תעשו מה שאתם רוצים, תקשרו את ההגאים, תקשרו את הכל, ותעמידו את המטוס בזה, כי, אבל לקשור אותו, כי ה-60 קשר הוא יכול להתהפך עם, עם הרוח. הצלחתי לקשור אחרי שקשור, ונסענו לבאו, צנחנים משם, אמרו, תהיו אורחים שלנו היום, אי אפשר פה להמריא וזה וזה, חכו עד מחר, וישנו אצלם, קיבלו אותנו יפה, בלילה יצאו עם פרדות לזמורה, שזה לא היה רחוק, זה היה קרוב למקום הזה, יצאו לשם, ובלילה הביאו על פרדות את הדלק שהגיע בבוקר. ומאז זה מילאו לי, המכונה שלנו והייתה לנו משאבת יד, מילא את הדלק, ויצאתי חזרה לקיטו. באנו לקיטו לשם, באנו לדיון כזה מסכם. הם לא הבינו שום דבר מה שקרה, אמרו, בראבו, זה נחת, עשה, זה... ואז אני ככה בצחוק, אני אומר להם, תגידו, אתם מתכוננים להפעיל ערבה במקום הזה? כי שם רק פייפר היה נוחת למעלה, בזובה. לא, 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 לא. אם אתה הצלחת לנחות פה ולהמריא, it's the best aeroplane in the world, אומרים לי. והם חתמו חוזה על 6 מטוסים. זה היה סיכום שהם חותמים חוזה על 6. חיל הים, חיל הים. חיל הים של אקוודור. וחיל האוויר גם קנה אחר כך? גם חיל האוויר, אבל קיבל מהם, אני לא יודע. כי לפחות 3 מטוסים שלהם התרסקו בערים, בדיוק כשאני אמרתי, פנייה פה, פנייה שם, הם המריאו בלילה בקריסמס, המריאו במקום, וטייסים שלהם שמכירים ויודעים, ממריאים, והיו צריכים לפנות ימינה או שמאלה, אבל פנו ימינה ישר לתוך הקיר. אתה מבין, כי בלילה אתה מאבד אוריינטציה, אם אתה לא רואה אופק או כוכבים, אני לא יודע מה, וגם אתה צריך לדעת מה, אתה יודע שאתה, כשאתה ממריא על זה, אתה צריך לפנות שמאלה, כשאתה ממריא כאן, אתה צריך לפנות ימינה. יכולים להמריא לשני הכיוונים. מנוהל ההון, חתמנו חוזה, חזרתי חזרה לארץ עם המטוס שלנו, ואחר כך התחלנו להעביר להם מטוסים, שבינתיים אמרתי לך, הם איבדו כמה מטוסים. אז זה היה מה שנקרא מאמץ מחירות, אבל אם לקחת אחריות, אני בדברים האלה הייתי לוקח על עצמי כל אחריות, אם הייתה קורית תקלה או משהו כזה, כמו שהיה לנו, שנחתנו שם בזה עם הרוחות החזקים ודפקו, אמרתי, אני באתי, אבל לא היה לי ברירה, לא היה לי הרבה אלטרנטיבות. אתה הופעת גם בסלונים המובילים בפארנבורו ובלבורג'ה? בלבורג'ה, כן. הופעת? אבל, מה עשית לא, שם? אני לא הייתי עם הערבה, בלבורג'ה כבר באתי עם וויסטווינד. עשיתי תצוגות עם וויסטווינד, והיו חבר'ה אחרים שעשו... עם הערבה. מה עשית עם הוויסטווינד ככה עשיתי לו עם הוויסטווינד גם אמרה קצרה ופניות הכי חדות שאפשר לעשות עם מטוס מנהלים. ברור. ולהראות להם איך שאתה עובר על ידם ככה, ואתה עובר על ידם ככה. לא היה קל. אבל מכרנו פה ושם וויסטווינדים, לאט לאט זה התחיל ללכת, בייחוד בארצות הברית. אבל עשינו ולא הבאשנו. השיא שלי היה שאני יצאתי לשם להציג את הכפיר. כפירים היו מוכנים. יצאנו 2 כפירים מהארץ, דרך איפה? אני ואסף בנון, דרך אירופה, אבל שמו לנו VORי וה-LS וכל הדברים האלה, המערכות אזרחיות שאפשר יהיה לטוס בנתיבים שם. ועם כמה בידונים אתם טסים?
טסתי עם שני בידונים של 1300, אני חושב. אני... נחתנו בברינדזי, טסנו עד ברינדזי, מברינדזי תדלקנו וטסנו ל... ואז... רגע. תעופה אזרחית, עמדתי בקשר בתעופה אזרחית ובאתי לבורג'ה. אז טסת ברינדזי לבורג'ה? לא, אני מדבר על המחירה, אמרת שמכרתם, מכרתם... לא, וויסטווינד, וויסטווינדים... לא, דיברנו על הכפירים עכשיו. עכשיו על הכפירים. אמרת, שמכרנו כפירים לזה... לדרום אמריקה. דרום אמריקה, איך... זה לא היה בלי שום קשר, לא עשיתי להם תצוגה. תצוגה הם ראו בארץ. עשיתי להם בארץ תצוגה. ולפי זה מה שהם ראו, הם באו ויש לי את זה בתמונה, יש לי את זה בסרט. איך הייתה העברה של הכפירים לארגנטינה נניח? לפי מיטב זיכרונו הבנו את זה באוניות. באוניות? כן, כן. היינו שמים את זה באונייה וזה היה הולך לנמל. שכחתי את השם של העיר. ששם גררו למסלול המראה ומשם המריאו. משם, כן. שם, לא, שם גם היה ניסויים שהם עשו. היה בסיס של חיל האוויר האקוואטוריאני. והעברנו שם את הכפירים. בכל אופן, לבוא לסלון האווירי בפריז ולעשות תצוגה אווירית, אז מה, אנחנו היינו קטנים כאלה לעומת כל מי שבא שם, F-16 ו-F-15. אני מדבר... שנת 77. שנת 77, זה היה הפעם היחידה שאנחנו הופענו בסלון עם מטוס קרב. כפיר. עם הכפיר. מתי טסת אותו? יום אני, יום אסף. יום אני, יום אסף. החוקים שם הם קשים מאוד. אתה לא יכול לרדת מעל 200 רגל, או 250 רגל, אני לא זוכר. יש להם בתוך המבנה של של המגדל פיקוח, היה להם קו, שהם היו רואים אם אתה מתחת לקו, תפסיק את התצוגה שלך, תעוף, אתה לא יכול לטוס יומיים. אם תעשה עוד פעם אחת בכלל מיפים. הם היו מאוד מאוד... לאסף הם נתנו עזרה אחת. כן. כן. שהוא ירד טיפה. כי היינו ממריאים, מכניסים גלגלים, דופקים רול ככה, ועושים ממרות, נחיתות כאלה, פסים, ועוברים על הקהל, מחאו כפיים וזה, אבל להתחרות עם ה-F-15 ו-16 לא יכולנו. וגם לא עם המיג-25. כל המטוסים שהיו אז כבר, היו מטוסים... אבל הייתם... הכפיר היה זול מהם בשכנות אוויר שזה מתאים. הכפיר היה זול, וגם היה לו את השם. השם עזר מאוד. אז מי קנה? כל הארצות האלה של דרום אמריקה לא קנו F-16, לא היה להם צורך ב-F-16, זה היה יקר. אז המטוס הזה היה מספיק טוב אז להם. אז כמה מכרנו כפירים שם לדרום אמריקה לפי מה שאתה זוכר? אני כבר לא זוכר, אני לא התעסקתי במחירות. רונן התעסק יותר, רונן טס לשם, היה להם בעיה עם... היה לנו איזו מערכת הפצצה שלא פעלה מספיק טוב, אז רונן בא לשם עם טכנאים שאיפסו את המערכת, הוא עשה ניסויים, היה מטיל פצצות. עד שסדרו את זה, סדרו להם. ותשמע, למשל, הארגנטינאים נלחמו נגד... בפוקלנד. נגד פוקלנד. כן. והארגנטינאים האלה... היה לנו טייס שלנו, שהיה בשגרירות, והוא היה טייס קישור עם חיל האוויר הארגנטינאי. הוא היה יליד ארגנטינה, בחור. אז הוא ייעץ להם לעשות, הם אמרו, לא, אנחנו, חביבי, יודעים לעשות לבד, פה, שם, עשו לבד, לבד, לבד. הלכו לתקוף מרחוק ולא חזרו חזרה, לא היה להם דלק, ונכנסו מים קפואים שם רבע שעה והבן אדם מת. הם היו אמנם עם בגדים הזה, אבל
כמעט רוב המטוסים שהם שיצאו לתקוף את הבריטים בפוקלנד, לא הצליחו לחזור. סקיוק, אם חזרו, הם דפקו עם סקיוק, הצליחו להטביע לבריטים זה, משחטת. נכון. עם סקיוק, עם טיל. אקסוסט, טיל ים, טיל אוויר ים. אבל זה כבר ארגנטינאים, זה כבר חיל אוויר, זה כבר הרבה יותר רציני מאשר האקוואטוריאנים. אוקיי, בוא נמשיך. זהו, אז זה היה ככה מה שקשור למחירות. אוקיי. אנחנו עשינו טיסות מחירות בדרום אמריקה, וסיירנו, לקחתי את הנהלת החברה, את, באחד המקרים היה אל שווימר ומשה קרס, ופעם אחרת היה שם ציגי, ציגלמן, ו... את זה עשיתם בווסט ווינד. זה עשינו בווסט ווינד, וחזרנו, טסנו עד לקצה של דרום אמריקה, טיירה דה פואגו. ארץ האש. ארץ האש, טיירה דה פואגו, זה בדרום, בדרום. ‫שמע, היא ארץ גדולה מאוד. אז ‫נחתנו שם, עשינו תצוגה, ‫וחזרנו חזרה, ‫כשחזרנו לבואנוס איירס, ‫היה מזג אוויר קשה מאוד, ‫פתאום ברק תקע לנו פיצוץ ‫על הכנף הימנית. ‫ראיתי, נדלק, כמעט נדלק. ‫עשה להבה כזו, ‫היה שם חתך כאילו ברתכת. ‫אבל הוא לא התפוצץ. ‫זה היה אחד... היה מזגי אוויר קשים מאוד, ‫אנחנו עברנו. ‫אבל זה היה ניסיון מצוין ‫לטוס בכל המקומות האלה. ‫ככה, לאט-לאט אנחנו ‫נכנסנו לארצות האלה ‫ועשינו את מה שעשינו. ‫יפה. ‫בין היתר, אני חוזר חזרה עכשיו, ‫אוגנדה הייתה אחת המדינות ‫שאנחנו החלטנו לעזור להן. ‫ואני באתי עם שתי פוגות מפורקות ‫בסטרטו קרוזר. ‫הטיסו אותם עד אוגנדה, ‫באוגנדה הרכיבו אותם, ‫ואני עשיתי את הטיסות ניסוי ‫ועשיתי להם תצוגה שם מעל ה... ‫יש להם שם אצטדיון, ‫יפה מאוד, בקמפלה. ‫עשיתי להם שם תצוגה באצטדיון, ‫וזה... אלה חשבו שאני אלוהים ‫שירד מהשמיים. ‫וכשחזרתי לאנטבה, ‫היה טלפון, ‫אידי אמין מזמין אותך, ‫רוצה שתבוא מיד לקמפלה, ‫יש לו שם... ‫אז הוא היה רמטכ"ל. ‫אני רץ מהר עם מכונית, ‫יושבות שם אנשים של הקצינים, שזה... ‫והוא אמר להם משהו, ‫זה הטייס שעשה, זה היית צריך... ‫מה, מה, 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 ‫התחילו לילן, יהיו לילן. ‫ואנחנו, מושיב אותי בראש השולחן ‫יחד איתו, ואני שומע אותו מדבר. ‫הוא אמר לי, אני אדבר בשפה שלנו קצת, כן? ‫ואחר כך אנחנו נעבור לאנגלית. ‫אז הוא קודם התחיל באנגלית, ‫אמר, אני רוצה שתדעו, כולכם פה, ‫שאני המפקד שלכם, ‫ואתם צריכים לשמוע על מה שאני אומר. ‫הבנתי שהוא מתכנן משהו, כן. ‫אני המפקד שלכם פה. ‫אחר כך הוא דיבר איתם בסווהילית, ‫והכול היה יפה מאוד, גמרנו את זה. ‫נשארתי שם עוד איזה יומיים, שלושה, ‫ולאט לאט הבאנו להם פוגות ומדריכים, ‫והקמנו להם בית ספר לטיסה. ‫עכשיו, בין היתר, הוא רצה... ‫הוא לא יכול היה לעבור באפריקה ‫בין ארצות שונות, ‫אז הוא רצה... רצינו למכור לו ווסטווינד, ‫זו הייתה השגיאה שלנו. ‫כי אם לא היה לו ווסטווינד, ‫הוא לא יכול היה להתקשר לקדאפי, ‫לכל המקום. ‫עם ווסטווינד הוא טס לכל מקום. ‫היה לו טייס אנגלי אחר כך ‫שלקח אותו. ‫אז אני בא לשם, ‫ועושה איתו טיסה ככה יפה, ‫ובאזור שם, ואני אומר לו,
יום אחד פתאום הוא קורא לי. אני הייתי שם, באתי לשבועיים. תבוא אליי מיד לקמפלה. אני בא לקמפלה, רוצה להיכנס בארמון שלו, היה לו מקום. אז זה אומר לי, יוצא איזה סגד אלוף, הוא אומר, לא. יסתוק רגנה. אומר לו, יהיו טלים, קולנל שפירה, אדווייטינג. הוא נכנס, יצא, אקסקיוז מי סר, אקסקיוז מי, I'm sorry, I'm coming. נכנסתי, אני רואה אותו יושב ומתדרך. זה 15 אלופי משנה, מפקדי בסיסים וזה. מתדרך אותם. הוא אומר, אתה תשים לב שיהיה בירה בזה, ואתה תשים לב שיהיו בגדים. הוא דאג מאוד. לכל אחד נתן הוראות, הבנתי שהוא מתכנן משהו. ואז הוא אומר לי ככה, מיסטר שפירא, אומר, אני... I have a secret mission. יש לי טיסה סודית. אני אומר לו, לאן הטיסה הסודית? הוא אומר, אני צריך להיות ביום רביעי הבא בלונדון לארוחת צהריים עם המלכה. אז אמרתי לו, אוקיי, אז איך אתה רוצה לנסוע, לטוס מפה ללונדון? אז הוא היה לו מפה. הוא הפסיק את זה מפה כזו, הוא אמר, פה נטוס ישר, עבר איג'יפט וזה. אני אומר לו, סר, אני לא יכול לטוס מעל איג'יפט. אני... Don't worry, הוא אומר. I give you Uganda uniform. You'll be Uganda officer. אני אומר לו, yes, yes, but it's better for you if nobody knows that Israeli pilot fly with you. אמרת לו, אני מציע לך שנטוס דרך הארץ, ומשם לא יהיה בעיה. אז הוא אמר, תדע מה, רעיון מצוין. טוב, תרים את הטלפון, אומר לי, תרים טלפון ותדבר עם בורקה. בורקה היה אז לא, היה נספח הצבאי. והוא היה חבר שלו, הם עשו עסקים רציניים מאוד. והוא אומר לו, קוראים לי בר לב. My brother, אז הפך אותי לברדר. My brother, שפירא. לפני זה הוא אומר לי, talk to him in your language. שלא יאזינו. חושב על כל דבר. תגיד לו, תשאל אותו. כי אני אמרתי לו, צריך לדבר איתו, לטוס דרך הארץ. אז הוא אומר, my brother, שפירא, I want to talk to you. You talk to him in your language. אני מרים טלפון, בורקה, שמעת, אח שלי רוצה לטוס לאנגליה, שאני אקח אותו. מה אתה מסבך אותי עכשיו? הוא היה, אתה יודע, בסלסלה. מה אתה מסבך אותי עכשיו? מה אני צריך את זה? אני אומר לו, חביבי, אני עכשיו משפחה איתו, שמעת? הוא אמר שאני אח שלו, אז תקשיב, תסדר לנו את האישורים. טוב, הוא אומר, אני אדאג, כי צריך היה לטוס דרך אתיופיה ודרך אריתריאה, מהמקומות האלה צריך היה לטוס. וצריך היה לסדר בכל מקום עם השגרירות ואת המקומות וזה. אז אני אומר לו את זה, אני אומר לה, אידי אמין, הוא אומר לו, הכל תדאג, הכל בסדר, הכל בסדר. אמרתי, בורקה, הוא אמר, הכל בסדר. תדאג ששם כולם ידעו למה אנחנו מכירים אותו. הוא לא דאג, לא סידר, הוא חשב שהכל מסודר. באנו לאתיופיה, קיבל אותו איילה סילאשי, ביקר אצלו, חזר איזה. אני מקצר, אנחנו באים מעל כבר, טסנו משארם, טסנו לירושלים. לא, טסנו ללוד. בלוד חיכו לו, הם תותחים עם שטיח אדום, הכל. הוא אומר לי, בוא תעשה סיבוב מעל ירושלים. אומר לו, סר, אנחנו פור שרפ, כהיית אומר. פור אוקלוק שרפ, we have to be there. It's okay, they will wait, הוא אומר, they will wait. הוא אומר, אז עשיתי מהר כזה, הקפה, טסנו מעל הכותל, וזה.
ובאתי מהר, באתי לנחיתה מירושלים, שזה היה בכוח מלא, וזה, סגרתי זה, הורדתי גלגלים, נחתנו בדיוק בארבע. יורים, עושים, הכל, מקבלים אותו. הוא היה במלון השרון, יש לי צילום איתו במלון השרון, אני ובורקה, והוא, יושבים, זה, יושבים מצולמים. משם, בקיצור, עשינו את הטיסה דרך צרפת, דרך זה, הגענו. הוא רצה לבקר, הוא רצה לבקר אחרי אנגליה, שנטוס לסקוטלנד, ובדרך חזרה ננחת בפריז. אז טסנו לסקוטלנד, גנרל שהוא היה אצלו רסר בבורמה, היינו שם יומיים, ונתתי לו זמן למחרת, אמרתי לו, שמע, יש הבדל של שעה בזמנים, הצרפתים רוצים שאנחנו נהיה שם ב-11 שרפ, אז בשביל זה צריך להמריא כך וכך, no problem, no problem, no problem, הוא מגיע שעה וחצי אחרי הזמן. זה. אני אומר לו, sir, we will be late. אמר, never mind, never mind. עושה לי ככה צרפתים, יחכו. טסתי איתו לפריז, באנו חביב עם משמר כבוד עומד, אחד כבר התעלף. היו מהזמן, אחד שכב ככה. וראש הטקס בא וצועק עליי, מה איך אתה מאחר וזה? אמרת לו, חביבי, מה, אתם לא מכירים את הקושים? יש לכם קולוניות. הם אומרים זמן, אז הזמן הוא קובע, לא אני. בקיצור, היינו שם, גמרנו את זה, חזרנו לארץ, והכל היה. ואז אחרי זה, הוא פתאום קדאפי שכנע אותו. הוא ביקר אצל קדאפי, ופה ושם, היה לו מטוס שיכול עכשיו לטוס כל המקומות. שכנע אותו שיעזוב אותנו, וזו הייתה שגיאת חיים שלו. אם הוא היה נשאר איתנו עד היום, אם הוא היה חי. וזהו. זה היה הקטע של אוגנדה. אוקיי. מה עוד? איזה עוד טיסות מעניינות? עוד איזה... כן. פרס, קורדים, קורדים. עכשיו, עם ה... כפי שאמרתי לכם, אני עשיתי דרך המוסד, עשיתי טיסות כאלה סודיות, אך שאחת מהן הייתה להעביר נשק לקורדים. באיזה מטוס? בסטרטו קרוזר. אני הייתי קפטן על סטרטו קרוזר גם. כן. ו... מתי, על איזה תקופה מדובר? אני חושב משהו בסביבות ה... אני לא זוכר אם זה היה אחרי... זה היה לפני יום כיפור, אני חושב. לא, כן. הסוף שנות ה-60 אולי. לא, ב-76. ב-76? ב-70 ומשהו... אחרי יום כיפור. אחרי יום כיפור, אז זה היה... ב-74, אני חושב. 74. 74, משהו... איך אתה טס? ומה אתה מוביל? אז זהו, אז בסרטו היינו טסים, עולים דרך טורקיה, עולים מעל סוריה, ונכנסים ככה, ו... איפה נחתת? בטהרן? נחתנו בטהרן. יש לי תמונות. נחתנו בטהרן, ומשם היינו מורידים את זה, והקורדים היו לוקחים את זה, והיינו חוזרים. וזה המוסד שלנו, המוסד שלהם, טיפל בזה. כמה טיסות כאלו עשית? אני לפחות עשיתי 3 או 4, אבל עשו בטח איזה 20 טיסות כאלה. הרבה נשק רוסי בעיקר. כל השלל היינו מעבירים להם ומביאים פצועים שלהם לטיפולים אצלנו. באחד המקרים חזר איתנו אבא אבן שהיה בביקור שם. ובדרך הלך לנו מנוע בלילה. לפי כל הנתונים היינו צריכים לחזור חזרה ל... אמרתי את זה לבלקי שהיה קפטן, אבל בלקי הלך. אומר, לא, לא, לי יש טיסה מחר באלעל, אני... בקי, אנחנו נהיה קצרים בדלק, הולך לנו עוד מנוע, אנחנו בערים. לא, לא, יהיה בסדר, אני לא חוזר. טוב. טסנו, איכשהו הגענו על הטיפות האחרונות, נחתנו שם, ועוד יש לנו את שר החוץ. כשנודע למפקד הטייסת, עשה לו משפט, אמר, אתה היית צריך לחזור, אתה חרקת מהזה, ועיף אותו מהטייסת. אתה לא טס יותר בטייסת, אתה לא קפטן. זה היה רק ככה, אוף דה רקורד.
התטסתי טיסה סודית מאוד את יגאל אלון, שהיה שר החוץ. לאן? הוא היה נחמד מאוד. לאן? לטהרן. גם בסטרטו או בווסטווין? לא, לא, זה היה כבר בווסטווין. כן. בווסטווין הטסנו אותו, וקיבלו אותו יפה, אבל תשמע, הוא דבר ראשון ביקש מהם לדאוג לצוות. לפני שהוא הלך, לנו נתנו מקום, אתה יודע, הם מערכים, היהודים לארח, הפרסים, היה כמו מלכים. והוא בא לאיזה שעה, חצי שעה שיחה עם השח, הוא היה אצלו שעה וחצי, שזה בדרך כלל לא מקובל, שם הוא אומר חצי שעה, קיבל אותו יפה, ואותנו, כל האנשי הסבק שלהם, השין ב' ששחטו כל מיני ביניהם אחר כך, הם לקחו אותנו לטיול בעיר וזה, והיו נחמדים. ו... אז זה היה גם אחת מהטיסות הסודיות שלי. בתקופה מסוימת אנחנו היינו, חזרנו מדרום אמריקה והיינו במזרח הרחוק, גם עם גידור וציגי וחבר'ה מהנהלה. וחזרנו חזרה ממנילה, דרך סינגפור, חזרנו חזרה, היינו צריכים לעבור במדרס בהודו, ומשם להגיע לאספהאן. להגיע יותר נכון לטהרן. ואנחנו טסים, פתאום חביבי, המכשיר המהירות שלי, מתחיל לעשות לי ככה תנודות כאלה, עושה מקסימום מח, מקסימום מהירות ויורד לאפס. אפס! עכשיו, טייס אחר נכנס לפאניקה, היה, לא יודע, את ההרגשה שלך שאתה נופל מהשמיים, אפס מהירות אתה רואה. אמרתי לו, שמע, בטח יש לנו פה, בטח לא עובד החימום של הפיתו. של הפיתו. אמרתי לו, אנחנו ממשיכים ככה, נשמור על הגובה, מנויים זה, אני טס. טסתי ככה עוד חצי שעה, התחלתי להנמיך. כשהגעתי ל-15,000, התחיל לעבוד המכשיר. הסתבר שצינורית של אוויר, שהייתה צריכה לתת את הסטטי, באיזשהו מקום היה לה כיפוף, והנוזלים שהיו שם קפאו. כשירדנו זה, קיבלנו, סידרו את זה והכל היה בסדר. אנחנו מגיעים לטהרן, אני מקבל קשר עם החבר'ה של אל על, אומרים, אל תבוא לכאן, פה מאומות כבר, חומני חזר, יש פה זה, אל תבוא, אתה בא לכאן, אתה לא תוכל לצאת. אמרתי, אני פה בסביבות אספהאן, תנחת. נחתתי באספהאן, ודיברתי בטלפון, אמרו, שמע, יש מאומות פה, לא יודע. ‫לטוס ישר, אספהאן לארץ, ‫זה חביבי על המגבלה, ‫אין לי מה לעשות, ‫אבל אל תבוא, אומר, ‫אתה לא תצא מכאן. ‫מילאתי דלק, איך אני מלא דלק? ‫היה לי, אנחנו היינו, ‫המטוס שלנו היה סימון אמריקאי, ‫נובמבר, אין. ‫והיה לי קרדיט קארד של של קומפני. ‫והייתה שם פרסייה נחמדה מאוד ‫משל קומפני, אמרת, תשמעי, יש בעיות בזה, אי אפשר לנחות שם, אני לא יכול לקבל תדלוק, אני מבקש מכם תדלקו, no problem. תדלקה לי, מלא. באתי, שם כבר חתכתי קצת בסוריה, בלילה. כן, חתכתי בשביל לא לעבור מזה, ועברתי שם, לא הודעתי לאף אחד, ויצאתי, והגעתי בנחת. חתכת בסוריה? כן. קמיש לי שם. כן. לא, הייתי, זה היה עניין של להרוויח עוד איזה 7-8 דקות, במקום ללכת ככה וככה, אז עשיתי ככה. וכל זה, ושמרתי גובה, עליתי ל-40-41,000 רגל, וטסתי אקונומי, חסכוני, והתחלתי הנמכה מרחוק. תשמע, הכל תכנון, נחלתי לרגליים, הכל היה בסדר. טוב, אני מנסה... אני לא זוכר, סיפרת לכם על הצילום בגרדקה, בים סוף. היה לי...
לפני קדש, אני התמניתי להיות פקד טייסת הצילום, 115, על מוסקיטו. אחת הטיסות שלי הייתה לטוס לגרדקה, בסיס צוללות, בדרום מצרים, בים ים סוף. אדום, ים כן? בשביל לראות מה יש להם שם, מה מכינים. טסתי עם מוסקיטו, היינו טסים ב-30,000, זה הכי גבוה שיכולנו לטוס, הוא לא היה מדוחס. טסתי עם נווט, הגענו, צילמנו. רגע, הוא לא היה מדוחס? לא. הגענו, צילמנו, בדרך חזרה, כשהיינו בסביבות האיש הדואן, באיש הדואן שם, לא רחוק, שהוא מוכר, שם היו... הוא כבר במפרט סואץ, כן. במפרט סואץ. אז משם הייתי צריך לקחת ללכת דרום סיני, ולעלות, פתאום, מנוע השמאל. יוצא לי מזה, מיד הצלחתי להניץ אותו, לחבוט אותו, ונשארתי על מנוע אחד. מה הכוונה יוצא? יוצא לך... לא, יוצא משליטה, ה-CSU שלו. לא יכול לשלוט על הסיבובים שלו. אם אני לא מחבא אותו, הוא יתפוצץ, הוא יגיע לסיבובים כאלה שהפרופלור יתלש, ויחתוך את המטוס לשניים. הצלחתי להניץ אותו, עכשיו אני על מנוע אחד. אתה צריך לבקש מהמנוע שיתנהג יפה, שלא זה... שלא יזייף. לא, טסתי עם המנוע על ה... מתחת לקווים האדומים, כי הוא לא יחזיק גובה. כן. השני מנועים יחזיק גובה, אבל מנוע אחד לא... לאט לאט הנמחתי איזה 100 רגל בדקה או משהו כזה, 50 רגל בדקה. ושמרתי מהירות כל הזמן, וחתכתי את סיני ככה, במקום ללכת ככה, שוב, חתכתי... חתכת את סיני במקום דרך ים סוף, דרך מפרץ אילת. כן, לא, דרך למטה, שער המשך. שער המשך, אוקיי. בשביל לא לעבור מעל... לא להאריך את הדרך. והצלחתי ליצור קשר. ה-VHF היה לי. שלחו לך חיפוי. שיהיה לי חיפוי, אם צריך. אמרו, אנחנו בסטנד ביי, אנחנו שולחים רביעייה שתטוס מעל אילת שם או למטה, יקבל ים סוף קצת, רביעייה של אורגנים. קיצור, הגעתי, אמרתי, אני אנחת באילת, אבל השדה של אילת היה יחסית קצר, והייתי עוד בגובה של, בסך הכל איבדתי 10,000 רגל. הכל מתוכנן, ואני רואה את השדה ואני אומר לעצמי, אני לא נוחת פה. פה יש סיכוי שאני אגמור את המסלול, אני ארוס את הצילום. שם אני יכול ללכת, בדרך עוד יש לי שדה כאן, חצור. קיצור, הגעתי חזרה לתל נוף, ואת הצילומים שבששת הימים עוד השתמשו בהם. הצילומים האלה, והצילומים שעשיתי ב-H3. סיפרתי לכם את זה. זהו, זה היה טיסה מאוד מאוד... עכשיו, אני חושב ש... נשאר לי לספר לכם רק, הטיסה עוד פעם באקוודור, בזומבה. סיפרתי לכם את זה. על זומבה סיפרת. על זומבה סיפרת. אתה סיפרת לנו על טיסה אחת שבה ראית את המוות. בברזיל. כן. סיפרת. זאת אומרת, אתה, זה היה מבחינתך... כן. הנקודה שהכי היית קרוב ללא לחזור. נכון. היו עוד כאלו טיסות. אמרת לך, היו לי, כשהיה לי בעיות עם ה... ב-Westwind, שעשו לי תקלות ובעיות שזה... ב-Westwind? ב-Westwind, ששמו לי רוורז. אני לא זוכר שסיפרת. לא סיפרתי. אני לא זוכר שסיפרת. אז אני אספר עכשיו עוד פעם. ספר עכשיו. אנחנו החלטנו שעל ה-Westwind צריך, על ה-Commodore Jet, צריך לשים רוורס. הייתה חברה שעושה רוורסים מיוחדים, על כל מנועים. לא היה באורגינל. היפוך דחף. היפוך דחף בשביל זה. כדי שיוכל לנחות בשדות יותר קצרים ולעצור.
בשביל לאשר אותו, אתה היית צריך לעשות כאילו יש לך תקלה, נפתח לך אחד כזה באוויר, אחרי המראה, ובגבעים שונים, עד 40,000 רגל. כל פעם לפתוח את זה ולראות מה קורה. אז כשזה היה בגובה נמוך, היית צריך ללחם, זה היה רעידות וכל זה. אבל התגברתי על זה, צריך להוריד מיד את כוח המנוע וזה. אני מגיע לטיסה שצריכים לבדוק את זה כבר ב-40,000 רגל. אתה צריך לבדוק, אתה כאילו טס עם טייס אוטומטי, והטייס האוטומטי, וקורא לך, נפתח לך באוויר, דבר כזה. אמרו, שם האוויר דליל, לא יקרה, מה, לא יכול לקרות. אני על ההגאים, חגי יושב בזה, אני אומר לו, אוקיי, מוכן, 3, 2, 1, אפעל. הוא מפעיל את המתג, אני חוטף פיץ'אפ כזה, המטוס עושה שני סיבובים, או סיבוב וחצי, פליק כזה, מטוס מנהלים עם כנפיים כאלה שיכול היה כנפיים לעוף. מתפך על הגב ונכנס לסיחור. ואני סוגר את המנוע השני, סוגר, זה בשקט, לאט, מחכה. ואני אומר לו, אנחנו ננמיך עד 29,000, כי רק שם אפשר להתניע, ומעל זה אי אפשר. ובאנו ל-29, ואני אמרתי לו, שמע, יש לי הרגשה ששני המנועים עפו לנו. נקראו. שקט, אין. אבל אני מסתכל על המנועים, ואני רואה שהם חיים. יש לחץ שמן, יש לחץ זה. אמרתי לו, לא, אתה רואה, יש לחץ. קיביתי את כל החשמלים שיש, ועשיתי התנעה. זה לוקח, התנעה אתה צריך לראות שיש לך 15 סיבובים, עד שזה עושה, זה לוקח. התנעה כזו זה עניין של איזה 45 שניות, אבל זה 45 שניות ארוכות מאוד. עד שפתאום המנוע אחד תפס. תפס מנוע אחד, חיברתי גנרטורים, עשיתי זה, כבר היה לי חשמל, כבר פה. כבר ואז עשיתי את המנוע השני וחזרנו. עכשיו, מה שקרה, ברגע שהרוורז נפתח, הוא חתך את זרימת האוויר לכיוון הגה הגובה. הגה הגובה הזדקר, לא היה הגה גובה. ברור. המטוס לא ידע מה לעשות, קיבל פיץ' ככה ו... יצאתי מזה. אז זה היה מאוד מאוד בעייתי. אחר כך היה לי הבעיה ש... היו לנו בעיות של התייצבויות, שהמטוס היה מתחיל לאבד... אם מטוס היה מאבד גובה וחוזר לעצמו, זה היה מטוס יציב. הוא היה עושה דברים כאלה. אבל אם הוא היה עושה, נניח, ככה או ככה, אז הוא... אז הם אמרו, אנחנו נשים חתיכה להגה הגובה בקצה שמה, שזה יאפס את זה. אני בא לטיסה, אני מסתכל, אני רואה, במקום שיש שם רוחב כזה של פחית, שמו לי פחית שנראתה לי בערך פי 5, איזה 4-5 סנטימטר. אני אומר למהנדס, מה, זה כבר הגה, זה... מה, אין לי שליטה על זה, זה פחית קבועה. אתה יודע, החבר'ה האלה, תמוך עלינו, אתם תטוסו, אנחנו... בסדר. לא מצליחים בנה, אבל אני אבדוק. אנחנו מתחילים לרוץ להמראה, חגי על ההגאים, אני יושב בצד, פתאום אני רואה את חגי, מרים את האף, המטוס באוויר, ועם שתי ידיים הוא לוחץ את הסטיק עד הזה, והמטוס ממשיך לעלות. אני אומר לו, מה קרה? הוא אומר, שמע, שים יד, אני לא יכול להחזיק את זה, משהו, אין לי שיטה על הגובה. וואו. זה כבר, תדע שאתה, אין לך שליטה, אתה תגיע להזדקרות ונהרגים. אז מיד הורדתי כוח, והורדתי שליש פלפס. אז המטוס קצת, כשהורדתי כוח, הוא הוריד את האף. פתחתי כוח, הוא הרים את האף. אז ככה, אני אמרתי לו, שמע, אני מפלפס זה, אתה על ההגאים.
וככה טסנו, ככה, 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 ככה. באנו חזרה ונחתנו. המכונאים כבר ראו את זה, אמרו, וואלה, עכשיו דני יצעק. אני בדרך כלל לא הייתי צועק עליהם. והצלחנו לנחות חזרה. אמרתי, איפה המכונאי הזה? הוא בא. הוא אומר, דני, מה להגיד לך? כפי נראה, תהילו ב... יכול להיות שעשינו זה על סרגל חישוב, הוא אומר, לא במחשבים. תהילו בפסיק. בפסיק או באינצ'ים. אני אומר, אני ראיתי, אתם לא ראיתם שאתם מוספתם לי הגה שאין לי שליטה עליו? אמרתי לכם. אמרתם, לא, זה בדוק. ואז אמרו, שמע, דני אומר לכם משהו, תאזינו, תשמעו, הוא לא סתם אומר לכם דברים. לא צעקתי, לא זה, אבל שמתי אותם במקום הזה, זה הייתה אחת הזה. וכמובן בלילה, אז עם, לפני מלחמת יום כיפור, מעל ברזיל. כן, סיפרת. שמע, הולך לך המערכות, את המקום שאתה לא מכיר, אפילו אם הייתי בארץ ומכיר, אז מה? אני מעל שטחים שאני לא יודע, לא רואה, לא שום דבר. הכל מיני אורות וזה, אתה לא יודע. יצאת. אז יצאנו מזה. גם הצלחנו לצאת. טוב, דני, אני רוצה לסיכום, ספר קצת מה יש לך לומר על המצב היום. באופן כללי, יחסית למה ש... חשבת כשהיית צעיר, איך תראה המדינה, האם זה נראה לך, האם אנחנו בכיוון הנכון, אני מאמין שלך, אני מאמין שלך. קודם ככה, אני שירתתי בערך את כל התקופה, קרוב ל-25 שנה בסדיר, ואחר כך עוד 17 מילואים, עד גיל 65. עברתי בטח איזה 10 ממשלות. אני לא הייתי שייך לאף מפלגה במדינה. הייתי אומנם חבר הפועל חיפה, אחי היה ממחנות העולים, אז כמובן שהבית היה, באבא שלי, היה לו אוטו מסעית, הוא עבד מהיד לפה, זאת אומרת, אז זה היה מפאי. מפאי ששלטו ועשו והיו, זה הייתה... ותמיד אמרתי, חבר'ה, זה... עושים בחירות ויש אנשים נגד אלה ונגד אלה. אמרתי, ברגע שנבחרה ממשלה, אנחנו משרתים את הממשלה, אנחנו משרתים government servants. לא, אני לא מתעסק בפוליטיקה. הם יודעים את מה שהם צריכים, לא טובים, בבחירות הבאות לא יבחרו בהם. ככה אני נהגתי מאז עד 77. עד 77, במהפך של 77, היה כעס גדול על מפאי, על ההפסד, על יום, מלחמת יום כיפור, על מה שקרה לנו, על מה שהמדינה לא הייתה מוכנה. אני גדלתי על הברכיים שזה, אין אצלנו דבר כזה, מודיעין שלנו תמיד יודע. וככה זה היה כשהבאתי את צביקה זמיר, הבאתי אותו מלונדון ביום כיפור עצמו. והוא אמר לי, מי שצריך היה לדעת, ידע. זאת אומרת, היה ברדק, אנשים חשבו שהמדינה היא שלהם. קצינים היו מקבלים כל מיני הנחות. הייתה תקופה שחילקו פרדסים לקצינים מעל דרגה של רב סרן או סגן אלוף. אני לא זוכר, יכול היה לקבל כמה דונמים של פרדס ויכין חקל. אני הייתי רב סרן או משהו כזה, אמרו, אתה לא, עדיין לא בקטגוריה בשביל לקבל. מה, מוטה גור היה קצת סגן אלוף. כן, קיבל, ועזר קיבל, וכולם קיבלו. המלחמה נגמרה, ובגין, עכשיו, בגין היה, איך אני אגיד לך, אחרי מלחמת ששת הימים, הוא היה חבר ממשלה בתור שר ללא תיק. השמיצו את בגין מפה ועד זה. הוא מסוכן, הוא יעשה מלחמות, הוא זה, הוא פה, הוא שם. יצא לי לטוס איתו
סיני ביחד לתת הרצאה, אני על המיג, והוא מטעם הממשלה. ואנחנו מדברים. על מתי מדובר? אחרי מלחמת 67. אחרי 67. כן. כשהוא בממשלה כשר בלי תיק. כשהוא בממשלה שר בלי תיק. ואנחנו טסים בנורד. הוא אוהב ככה קצינים וזה, נותן להם כבוד. ואני באתי עם אשתי, סולה. ובדרך ככה הוא... כמעט ולא דיברנו. כשהגענו לפעיד, אני דיברתי על המיג, הוא שמע אותי מדבר, מספר איך היה מלחמת ששת הימים ואיך היה למיג, והוא דיבר על מה שהוא דיבר. הוא התרשם מאוד ממה שאני סיפרתי. בדרך חזרה, הוא אומר לי, תשמע, אני נורא הייתי רוצה להזמין אותך אליי הביתה. כל מוצאי שבת אני עושה אצלי... קידוש. כן, קידוש. מלווה מלכה כזה. כן, ובאים אליי כל מיני חבר'ה מהאצל שהיו, זה. אשתי שמעה אצל וזה, היא הייתה בבית מפאיניק. אבא שלה היה ליכטמן, מנכ"ל המקשר בירושלים. מה, אתה תלך לבגין, מה ידברו, מה יגידו לה, זה הרגיז אותי נורא. אמרתי, מה? מה, אני ברוסיה? הוא מיניסטר בממשלה, מה, אם הוא היה כזה, לא, הוא לא היה מיניסטר. ותראי איזה אדם עדיף שהוא. את לא רוצה לבוא איתי, אני אלך. קיצור, הבאתי אליו. בית, 2.5 חדרים. בבית איפה שהוא ניהל את המחתרת. אתה מכיר את הבית הזה? רחוב רוזנבאום, שם היה בית ציוני אמריקה. כן, בדיוק. אתה היית נכנס הביתה, צריך לרדת מדרגה פתיבה מהזה. כן. והוא מציג אותי לפני כולם שם, יושבים שם איזו קבוצה של אנשים, אומר, אלה החבר'ה שהשתתפו בהנחת הפצצות בירושלים, במלון המלך דוד. בוא תשמע את הסיפור שלהם. אז הם דיברו ביניהם, הייתה הבחורה שהיא אישה כבר מבוגרת, ‫שהיא אמרה, אני דיברתי איתו ‫והכול היה זה, רק הם אנגלים, ‫אמרו, לנו לא ייתנו זה. ‫קיצור, באמת היה מאוד מאוד נחמד. ‫וזהו. ‫ואתה גם מספר? ‫את זה... ‫אבל הוא הזמין אותך גם לספר ‫גם כן או רק לשמוע? ‫לא, לשמוע. ‫לשמוע. ‫אני שמעתי, אני לא התערבתי, ‫כוסית וזה, והוא סיפר להם עליי, ‫זה טייס, הניצחון, ששת הימים, ‫הוא סיפר להם, אבל... ‫ואחרי זה באה מלחמת יום כיפור, ‫עם כל מה שקרה על זה. ‫והיה מהפך בזה. ‫אמרתי, אני מצביע ליכוד מהרגע הזה. מצביע ליכוד. למה? למה מי שלא מכיר את הערבים ומאמין שאפשר לעשות איתם שלום, שיהיה בשמאל. כן? מי שלא, שיהיה בימין. זה בגדול ההבדל בינו. אני מגיל צעיר בחיפה מכיר את הערבים. מילה אחת שלהם היא לא מילה. וכל השיחות שעשו באוסלו, כן? באוסלו, מה עשה באוסלו? רבין רץ לשם, ופרס, וכולם לחצו יד לערפאת. והוא צחק עליהם, הרי הוא צחק עליהם, אמר, מה, חתמתי, אני יכול גם לקרוא את זה. והיה לנו את האינטיפאדות הכי גדולות, והדברים הכי קשים בתקופה, דווקא שרבין היה בשלטון, ואלה היו בשלטון. תשמע, אז מאז אני פשוט חושב שהשמאל טועה כשהוא כל כך מאמין שניתן לעשות. הרי אם אנחנו נעשה עכשיו שתי מדינות, כן, שתי מדינות, אחת שלהן. הגבול שלנו זה 15 קילומטר מחוף הים.
אתה תגיד להם, אל תכניסו פליטים ואל תכניסו זה, הם יציפו אותם בזה, יבוא כל הזה. אבל אומרים, אבל ביבי אמר, בזה אמר שתי מדינות, אבל רבותיי, כל העסק השתנה מסביב במזרח התיכון. אז הוא אמר, עוד לא היו כל הדברים האלה, היום יש כל הדברים האלה מסביב. אנחנו מוקפים, זה, אנחנו ניתן להם להקים אצלנו, תראו מה שעשינו בכל הנסיגות שלנו. לא שאני בעד המתנחלים, אבל הם רוצים לשבת שם בג'הנה ולהתעסק עם הערבים וכל הזמן. רגע, סליחה. אני, כמו שאמרת לך, לא הייתי חבר באף מפלגה. ובשבילי המפלגות, מושחתים יש פה ומושחתים יש שם, וכל הסיפור הזה. אבל אני, אחרי כל מה שקרה, קשה לי להאמין שאנחנו יכולים איתם. תראה מה עשה לנו, זה, נו, הבוס שלהם, של הערבים. מי? יאסר ערפאת? לא, עכשיו. אבו מאזן. אבו מאזן. תראה מה שעשה. הוא ראה שיכולים כל פעם לטרטר אותנו. פה עם האג ופה עם שמאג ופה עם... הוא חכם, הם יודעים לנהל מסע ומתן. אנחנו לא יודעים. לדעתי, אנחנו לא יודעים לנהל מסע ומתן. אנחנו, הלחץ שמפעילים פה אצלנו, דברו איתם, צריך לדבר איתם, תדברו איתם. כמה פעם נדבר איתם? אתה מדבר, וכל פעם אתה נותן להם משהו, אומרים, על זה כבר לא מדברים, זה כבר נתת. מה אתה חושב? אני לא, בוא לא ניכנס לפוליטיקה. כן, לא, אני יודע שאתה נראה לי לא... לא, לא, אבל אתה לא נראה לך... אני דווקא מסכים, אבל זה לא רלוונטי לרעיון. לא, לא. דווקא הוא נמצא בקוטב השני. אני חושב, כן? עכשיו, עשו בחירות, הכניסו ציפי לבני, תראה. ציפי לבני, שהייתה ימנית, אבא שלה היה ראש המבצעים של האצ"ל, התחילה מכל מקום, היא החליטה בראש שהיא צריכה להיות ראש ממשלה. ולא חשוב לה, היא דרסה על כל מי שצריך. היא עברה 4 מפלגות, 5 מפלגות, עד שהיא באה פה והתיישבה לו על הגב להיות איתו, לעשות רוטציה. בחייך, אז עליו אתה הולך להצביע? הוא בחור נחמד, אין עליו שום דבר. הוא בחור יפה, הוא יודע לדבר אנגלית טובה, אבל בזה לא נגמר. דבר יפה, יאכלו אותך. עכשיו, על נתניהו אפשר להגיד מה שאתה רוצה, שהוא ככה וככה וככה. יכול להיות שזה נכון, יכול להיות לא נכון, על אשתו סיפורים, באמת. יש מלחמה, צוק איתן. תנו רוח גבית לממשלה, לצה"ל שמנהל מלחמה. כולם נעשו מומחים. צריך היה לעשות ככה, וצריך היה לעשות ככה. וכולם יודעים, הרי זו מדינה קטנה, כל אחד יש לו חבר במטכ"ל, וכל אחד יודע בדיוק מה כן דיברו, מה לא דיברו, מה זה. אותי זה מרגיז העסק הזה. אני לא יכול לראות דבר כזה. אתה מבין? בקיצור, אבל אנחנו לא נמצאים במקום רע. לא, אני אומר, אנחנו תמיד נמצאים במקום טוב. אנחנו מדינה יוצאת מן הכלל. מדינה שכיף לגור בה, מזג אוויר נהדר, אנשים יכולים להיות נהדרים, שרק תעשו, תנו יד ביד בחייכם, תעשו, תפרגנו, לא מפרגנים, הישראלים לא מפרגנים, וזה הורס אותי. טוב. זה הורס אותי. דני, אני... תודה רבה, נהננו מאוד, המפגשים הללו היו מרתקים. אני, איך לומר, זה היה בשבילי לפתוח חלון רחב, לשמוע סיפור של אדם שבאמת תרם למדינה בכל... אני אומר לך, אני אף פעם לא התעסקתי בדברים המלוכלכים האלה. עכשיו אתה פנוי יותר לזה. כן, לא, אני פנוי, אבל זה מרגיז אותי כשמתחילים ללכלך כלפי חוץ. זה נכון.
כולם אומרים, אם אתם ביניכם רבים, מה אתם באים אלינו בטענות? גם אמריקאים. טוב. תשמע, זהו. בסדר. תודה, דני. תודה רבה.